בסדר. אז ערב טוב לכולם, הרבה יותר לכולן. אני רופא, מומחה ברפואת משפחה, הרבה שנים מטפל גם ברפואה משלימה ובשילוב. והרבה שנים הייתי רופא גם בעיר וגם בכפר, הייתי רופא של קיבוץ ורופא בחיפה ובאזורים השונים. עד שבאיזשהו שלב, לפני שנתיים בערך, הרגשתי שיש לי שליחות או משהו יותר מדויק שאני רוצה לעשות, והוא מה שהביא אותי לעיסוק בכל הנושאים שאני עוסק בשנתיים האחרונות, וזה אחד מהם. בשנים האחרונות, המדע ולצידו כל מה שקשור לרפואה המשולבת התחיל לחקור יותר ויותר את הנושא של מחלות השפע. אנחנו נמצאים בחברה מערבית שיש בה שפע. שפע של מזון, או יותר נכון שפע של אוכל, זאת אומרת אנחנו אוכלים הרבה מאוד דברים, הם לא כל כך מזינים, אז אני מחליף את המזון במילה אוכל, ויש שפע של סטרס, וכל הדברים האלה עושים אותנו חולים, גם בגוף וגם ברגש בנפש, ולצערי יש איזה מצב בסיסי של לוז-לוז, זאת אומרת שאנחנו בכל הטירוף של הסטרס, גם הגופני, גם הנפשי, אנחנו צורכים הרבה מאוד תרופות, ולמה זה לוז-לוז? כי הרפואה המערבית היא רפואה של המון המון לחץ, וכשאנחנו באים לרופאה אנחנו רוצים להיכנס תוך 2 דקות, להיות בפנים 2 דקות ולרוץ למרוץ המטורף בחוץ, ואת זה אפשר לעשות רק עם תרופות, ושלא תבינו אותי לא נכון, תרופות זה דבר חשוב מאוד, יש תרופות מצילות חיים, יש תרופות שאם אנחנו לא עושים שום דבר אחר, ללחץ דם שלנו, לסוכרת, לשומנים, אז אנחנו בסכנה גדולה, אבל יש גם דרך אחרת, ואת הדרך האחרת הזאת אני עוסק בה עכשיו, וזה אחד הדברים שאני אדבר עליהם בנושא של המוח, אבל זה חלק מנושא מאוד גדול. כי מה שבעצם גילו בשנים האחרונות, שהגורם סיכון הכי גדול לכל המחלות שמובילות היום במערב, שזה סוכרת, יתר לחץ דם, שומנים, מחלות קרדיו-וסקולריות, התקפי לב, אירועים מוחיים, הכל בעצם, הגורם סיכון הכי גדול זה הגיל. אז תגידו לי, טוב, זה לא חוכמה גדולה, כי כולנו הולכים באותו מסלול. העניין הוא שלצד מה שנקרא lifespan, זאת אומרת, תוחלת חיים שברפואה המערבית בשנים של הגיל המבוגר, היא תוחלת חיים מאוד לא איכותית אצל הרבה מאוד מאיתנו. אנחנו לוקחים המון תרופות, אנחנו מוגבלים יותר ויותר ביכולות שלנו, אנחנו פחות שמחים, יותר כואב לנו. יש לצד זה תחום שנקרא health span, או תחום יותר גדול שנקרא longevity. התחום הזה בעצם היום חוקר איך אנחנו מזהים מה אפשר לעשות עם החיים שלנו, כדי שנגיע לגיל המבוגר בבריאות הרבה יותר טובה. שלא יהיה לנו הרבה מאוד תרופות, אם בכלל, נרגיש טוב גם עם הגוף, ובטח עם הקופסה הזאת, שהכל יעבוד טוב, שנוכל לשלוף דברים מהזיכרון, שנזכור, שנרגיש טוב. אז התחום הענק הזה מסתבר שבסוף הוא מתכנס לדי אותם דברים. זאת אומרת, לא משנה אם אני עכשיו מדבר על הנושא של המוח, שתכף אני אתחיל את ההרצאה סוף סוף, ודרך דברים אחרים שקשורים לסוכר, למשקל ולדברים אחרים. בסוף, יש כמה גורמים שאני היום מדבר עליהם, שהגורמים האלה, אם אנחנו מתייחסים אליהם ומתחילים לעשות שינוי בחיים שלנו, וגם היום יהיו דברים שאני אגיד, לא כל הדברים שאני אגיד, תנסו לבד בבית, בהחלט צריך שתהיו עם הרופא, רופאת משפחה, אבל הרבה דברים אפשר כן, ואחד הדברים החשובים בנושא של להיות בריאים יותר, זה לעשות שינויים קטנים ולהתמיד בהם. זה הרבה יותר חשוב מללכת הביתה ולזרוק חצי מקרר, ולשים שם רק חסה ומלפפון. גם אם נעשה את זה ונהיה שבועיים, חודשיים בטוב, אנחנו אחר כך נעשה פיצוי ונחמיר את מצבנו. אבל אם ניגש למקרר שלנו וחלק מהשוקולד ניפרד ממנו, או שנחליש את השוקולד שאנחנו אוכלים כל יום, נאכל פעם בשבוע, ונרוץ עם זה מספיק זמן, אנחנו נגיע לתוצאות מדהימות. אני חוזר עכשיו לנושא של המוח. כשאני למדתי רפואה, וגם הרבה שנים אחורה, המחשבה הייתה שאנחנו נולדים, יש לנו מוח, יש בו נוירונים, תאי עצב, כמות מסוימת, והכמות הזאת אין לה תקומה. זאת אומרת, כל נוירון שמת או לא מתפקד, כפרה, אין מה לעשות. בערך משנות ה-80 התחילו לחקור בבעלי חיים את הנושא שנקרא BDNF, Brain Derived Neurotrophic Factor, ובעברית איזשהו גורם, איזשהו חלבון שהמוח יודע להפריש, ויש לו משמעות מאוד מאוד גדולה בתכונות שיש למוח. זאת אומרת, המוח, איך הוא מתמודד עם טראומות, גם נפשיות,
גם פיזיות, מה קורה לנוירונים כשהם ניזוקים מסטרס כלשהו, וכמה המוח הזה יחיה ובאיזה כמות. ואז ראו שבעצם, לפחות באזורים, בחלקים מסוימים של המוח, כן, יש תהליך של רגנרציה, של יצירה חדשה של נוירונים של עצבים, וזה היה תגלית מאוד מאוד משמעותית, ובשנים האחרונות התחילו להיות מחקרים כאלה על בני אדם. עכשיו, האזור במוח שמכוונים חושבים ששם יש את עיקר הייצור הזה של אותו גורם שמצעיר את המוח שנקרא BDNF, זה היפוקמפוס. יש הרבה מחקרים על בעלי חיים, ועכשיו יש גם על בני אדם. מה חשוב לדעת על החלבון הזה? מי שיזכור את השם יזכור, בעיקרון זה החלבון שהופך את המוח שלנו לצעיר יותר. הוא עוזר לנוירונים לשרוד ולגדול, הוא מגביר את הזיכרון שלנו, משפר לנו את מצב רוח ואת הנוירופלסטיות. נוירופלסטיות זה אומר איך המוח שלנו, כמה הוא גמיש, כמה אם הוא חוטף איזה שוק, בין אם זה נפשי, בין אם זה פיזי, הוא קם מההריסות וחוזר לעצמו. וראו שיש קשר מאוד ברור, שאם הוא נמוך אותו גורם, אנחנו מדוכאים, והיכולות הקוגניטיביות שלנו נמוכות, ודרך אגב זה די ברור הרבה פעמים, כשרואים בגיל המבוגר, כשיש ירידה קוגניטיבית, אז מה שנקרא הבחנה מבדלת, מה שתמיד צריך לבדוק, האם אותו גבר או אישה שנראים בירידה קוגניטיבית, הם לא בדיכאון, כי הדברים האלה הולכים הרבה פעמים ביחד. והדבר השני, שכשאנחנו עם BDNF גבוה, אז המוח שלנו הוא הרבה הרבה יותר עמיד וצעיר. למה זה חשוב? כי כרגע זה היו כל מיני משפטים, כל מיני הצהרות. עכשיו כשאני אעבור במהלך ההרצאה, אתם תראו שעל הרבה מהדברים האלה יש לנו ממש ממש יכולת להשפיע. זאת אומרת, לצד הדברים שמדברים גם בנושא של longevity, על תוספים ותרופות, שכבודם במקומו מונח, יש המון דברים שאנחנו יכולים לעשות מהרגע שאנחנו יוצאים מההרצאה הזאת. ואלה הדברים שאני ארצה לגעת, וכמובן שאם יש שאלות, אני מדי פעם אעשה עצירות, וכמובן שאתם יכולים לרשום לכם גם. אז האמירה הכי גדולה שחשוב לי שתצאו מההרצאה הזאת, שלמעשה ירידה קוגניטיבית היא לא דבר בלתי הפיך. או אם נעשה את זה בקטע החיובי, ירידה קוגניטיבית, או אפשר לשמור על הקוגניציה, על היכולות שלנו, עם הזמן ועם הגיל. זאת אומרת, המכונה הזאת, ואני נותן הרצאות בכל מיני גילאים, והרציתי בעוד ובפני צעירים, ואמרתי להם, תשמעו, אתם מכוניות חדשות, תזכרו לשמור על המכונית עכשיו, ולא להיראות עוד כמה שנים עם מכונית עם הרבה בעיות והרבה שעות מוסך. אז המכונה הזאת, התוכנה הבסיסית, אנחנו אמורים לחיות בריאים, בגוף ובנפש, ולאורך זמן. הבעיה הגדולה, שאנחנו משחיתים את הבריאות שלנו בכל מיני אופנים. ואני היום מציין הרבה דברים, כולל להקשיב לחדשות, כל התרבות המערבית בכלל, מדינת ישראל בטח, ובטח ובטח מה-7 לאוקטובר, אנחנו פצועים כל הזמן, בטראומה כל הזמן, אולי לפי הגדרות המקצועיות לא, אבל אנחנו באיזה סוג של עצב לאומי כזה, דיכאון לאומי תפקודי. ראיתי את זה באיזה פוסט של איזה עובדת סוציאלית שאני מאוד מעריך. אז זה העניין. עכשיו, מה חשוב לי שתבינו? ועל זה אני מדבר ברוב ההרצאות, אבל זה משהו שמאוד חשוב לי מבחינת ההבנה הבסיסית של בריאות. הגוף שלנו בנוי מהמון המון מערכות שמאזנות אחת את השנייה. יש את המערכת שהיא המערכת שעוזרת לנו לשרוד. אוקיי? אנחנו נגיד בטבע היינו יוצאים החוצה, היה רודף אחרינו טורף, היינו צריכים לרוץ בשיא המהירות, או להילחם בו או לברוח. הצד השני זה המערכת שצריכה להרגיע אותנו. המערכת של ההישרדות היא מערכת שאמורה לעזור לנו כשיש סכנה אמיתית. ואז הגוף שופך, כל מיני מערכות בגוף שלנו שופכות לאדם כל מיני חומרים, כדי שנוכל להתמודד מאוד מאוד טוב לפרק זמן קצר. העניין הוא שכל הסטרס היום שיש, שהוא לא סטרס להילחם בבעל חיים, אלא הוא סטרס של מתח, של מה יהיה, יחזרו החטופים, לא יחזרו, כן, עזה, לא עזה. אז המוח הקדום שלנו לא יודע להבדיל, שזה לא משהו שדורש את החומרים של הסטרס. הוא שופך אותם כל הזמן לדם, ואם אנחנו לא נעשה עם זה משהו אקטיבי, למעשה אנחנו יוצאים כל הזמן מאיזון, אנחנו לא מאוזנים. הקטע של הסטרס, שהמקבילה שלו בתוך תאי הגוף זה דלקת, הוא קטע מאוד מאוד חזק. הקטע של הרוגע, או של האנטי-דלקת, הוא קטע מאוד מאוד מוחלש. ואנחנו אמורים א', לדעת את זה, וב', יש המון המון דברים שאפשר לעשות, חלקם אנחנו גם נתרגל היום, כדי לקחת על הדברים האלה איזושהי שליטה, וכמובן להרגיש הרבה יותר טוב, מיד ולטווח הארוך. אז למעשה,
מה שמזיק לבריאות שלנו בכלל ומזיק למוח, שיש לנו דלקת כרונית, ושוב, דלקת כרונית אמרתי, צד אחד שלה זה הסטרס, צד שני שיש הרבה סוגי מזון, שכשהם נכנסים לגוף, למרות שהם נורא טעימים ונורא בא לנו לצרוך אותם, הם עושים דלקת. הבולט שבהם זה הסוכר, וסוכר לצורך העניין זה לא רק הסוכר שאנחנו שמים בקפה, זה כל המשפחה הגדולה של דברי מאפה, ורק תעצמו את העיניים ותתעניינו עכשיו שאתם עוברים ליד קונדיטוריה, אין כאן אחד או אחת שלא, מהר מאוד הטעם כבר יתחיל לעלות, זה עובד מאוד על כל מיני חושים שלנו ועל הורמונים שמושכים אותנו לשם, אבל כשאנחנו אוכלים דבר מאפה, זה קוביות של סוכר, שנראות כמו בצק, וברגע שזה נכנס לגוף, זה מהר מאוד מקפיץ את הסוכר, עושה את הדלקת, פוגע לנו בבריאות, בהקשר של היום בבריאות של המוח. כל המזונות המעובדים הם דלקתיים, ובעולם החי והצומח, מזונות שמגיעים מהחי הם מזונות פרו-דלקתיים. זאת אומרת, הם נוטים לעשות דלקת. עכשיו, אני לא אכנס עכשיו להרצאה על הנושא של אוכל דלקתי או לא דלקתי, אבל חשוב לי שתזכרו, קודם כל, שמזון מעובד, מזון תעשייתי וג'אנק פוד, פלוס סוכר, אלה מזונות שכל פעם שאנחנו צורכים אותם, אנחנו יורים לעצמנו ברגל. עכשיו, אפשר לראות ברגל פעם אבל אם כל יום יורים ברגל, לא לצפות שאפשר יהיה אחר כך להשתמש בה, כי פשוט היא לא תעבוד. אוקיי. אז בלי לדעת אני, אוקיי. טוב, הכל מתחבר להכל. עכשיו, מה שגילו בשנים האחרונות, הוא התחילו להשתמש במושג שנקרא סוכרת סוג 3. מישהו יודע מה זה 1 ו-2? מישהו? אוקיי. אוקיי, אז מה שקוראים נעורים, נכון? זה הסוכרת שבזמנו גילו אותה בעיקר אצל אנשים צעירים, והבסיס שלה הוא הרס של הלבלב שמפריש אינסולין, ואז אין אינסולין בכלל, בגלל זה קוראים לזה נעורים. והסוג השני זה סוג 2, שבו לאט לאט יש לנו בעיה, כי אותו מפתח שמכניס את הסוכר לתאים, האינסולין, הוא מתקלקל. יש הרבה סוכר, הרבה אינסולין, יש התנגדות לאינסולין, ואז יורדת הכמות שלו ואנחנו בבעיה. כשיש הרבה סוכר בגוף, הסוכר הזה משפיע על האינסולין, ואינסולין זה אחד החומרים שמאוד מאוד חשובים שהוא יהיו במידה. אם הוא מעט מדי, אנחנו בבעיה, אם הוא יותר מדי, הוא עושה הרבה דברים גרועים. האינסולין עצמו מאוד מאוד חשוב למוח, ואני אגע בזה בהמשך. מה שראו בשלוש, שלמעשה חלבונים שנוצרים במהלך סוכרת מסוג 2, מתחילים להיווצר חלבונים שהם אותם חלבונים שאחר כך קשורים לכל מיני שקיעות של חומרים שפוגעים במוח, ואז התחילו לכנות את האלצהיימר כדיאבטיס טייפ 3. זאת אומרת, אנחנו מוצאים עכשיו איזה משהו מאוד מאוד מרכזי בחיים שלנו, בתזונה שלנו. אפשר לחלק את זה, או להגיד שני דברים. כל הדברים שעושים דלקת, והבסיס המטאבולי, הבסיס של חילוף החומרים, שהאויב הכי גדול שיש לנו, האתגר הכי גדול, זה הסוכר לצורותיו. כי בסופו של דבר, אחר כך אני אדבר איתכם, בהמשך ההרצאה אני אסביר עוד דברים, אבל בסופו של דבר, ככל שהסוכר בגוף שלנו עושה קפיצות, למעשה אנחנו עושים קודם כל נזק מיידי, סוכר גבוה בגוף, איפה שהוא מגיע הוא עושה נזקים, זה יכול להיות בעיניים, זה יכול להיות בכליות, זה יכול להיות בלב, ובכלי הדם הקטנים. וכשהוא גבוה, והוא מעלה את האינסולין, אז אותו אינסולין שיש לו תפקיד במידה מסוימת, ברגע שהוא גבוה, הוא מחריב הרבה מאוד דברים, וכמובן יחד עם זה נוצרת תנגודת. ברגע שיש תנגודת לאינסולין במוח, ה-BDNF, אותו חומר מושיע, אותו חלבון שהופך אותנו לצעירים, מאוד מאוד יורד. ואם מה שהופך אותנו לצעירים צריך להיות גבוה, אז מה שהופך את המוח שלנו לזקן, זה שהורדנו אותו. ההמוגלובין A1C זה איזשהו מדד שבו אנחנו רוצים לראות איך הסוכר שלנו מתנהל על 3 חודשים. הסוכר שהוא גבוה בגוף הוא מקלקל, הוא עושה פגיעה בחלבונים של הגוף. אז בהתאם לעוצמות שהוא קופץ, יהיה חלבון פגום יותר ויותר. ככל שההמוגלובין A1C עובר את ה-5.5, זה אומר שיש שעות שיש לנו 200, 250 ויותר. זאת אומרת, זה נותן על 3 חודשים איך הסוכר שלנו מתנהג. זה המדד של ההמוגלובין A1C. סוכרת זה לא תורשתי? אז אוקיי, יש גם וגם. עכשיו, טוב, שאלה מעולה. למה? כי אנחנו הרבה פעמים
מסתכלים על משהו ואומרים, טוב, יש לו או יש לה גנטיקה טובה. גנטיקה זה ספר התוכניות. אנחנו נולדים איתו, אין לנו השפעה, אנחנו לא בוחרים את ההורים, לא בוחרים שום דבר. זה ספר התוכניות. אבל גם כאן יש משהו מאזן, יש תחום שנקרא אפיגנטיקה. אם עכשיו נלך למחלקת טיפול נמרץ לב בבית חולים ונראה אנשים שעברו התקף לב, אז חלק יש להם גנטיקה רעה מאוד, והם לא עשו עם זה כלום. זאת אומרת, יש במשפחה התקפי לב, או שיש להם משהו שנקרא ליפופרוטאין A, והם קיבלו התקף לב בגיל צעיר. אז אצלם חבל שעם הגנטיקה הזאת הם לא עשו איזושהי עבודה. אבל היו שם אנשים עם התקפי לב, שאין להם בגנטיקה שום דבר, הם פשוט ישנו, עבדו בלחץ, אכלו כל היום בשר שמן, לא זזו, והם עשו את אותו התקף לב על ידי האפיגנטיקה. אפיגנטיקה זה מה אתה עושה, איך אתה מאפשר או לא מאפשר לגנטיקה שלך להתבטא. ובחוץ יהיו אנשים שיש להם גנטיקה מאוד רעה, אבל לא קורה להם שום דבר, כי הם יודעים שיש להם גנטיקה לא טובה, אז הם נזהרים, הם לא מעשנים, הם אוכלים בריא הרבה יותר, הם עושים פעילות גופנית. כל הדברים האלה אנחנו נדבר עליהם ככלל, כמשהו שיכול מאוד להצעיר אותנו, והגנטיקה לא באה לידי ביטוי, כי האפיגנטיקה, מה שאנחנו יכולים לקחת עליו אחריות, עובדת בצורה המקסימלית והאופטימלית. בשביל זה אני אומר, זאת מכונה שיכולה לעבוד טוב הרבה שנים. יש יותר נטייה לחלודה, קצת בעיה עם הברכיים אצל מישהו, בסדר. ועדיין, ככל שנתייחס לגוף שלנו, למתנה הזאת, גם לצד הנפשי, גם לצד הגופני, יותר בכבוד, יותר בהערכה, אנחנו יכולים להגיע לגיל הרבה יותר מבוגר ובבריאות טובה. זה הדבר הכי חשוב. הערת אגב, ואני אחזור, מי שבנטפליקס עוד לא ראה את הסדרה על הבלו זונס, על האזורים הכחולים, מוזמן לראות את זה. שם לוקחים אוכלוסיות של אנשים שהגיעו לגיל גבוה, באיכות חיים מאוד גבוהה, ותראו שלכולם יש דברים מאפיינים שהולכים ביחד. זה לגבי העניין של המניעה. שאלות עד עכשיו? כן? על החלבון הזה שאמרת, אז יש דברים שאנחנו יכולים לאכול כדי להעלות אותו, יש דרך להשפיע עליו, או שאנחנו פשוט יודעים שהוא בא באיזה... אני אגיע אחר כך על דברים, יש לי שיקופית של דברים שמורידים BDNF ודברים שמעלים. ואז אני אשתדל להגיד יותר מפורט על התזונה. בסדר? תבליט שוקולד, דיברת על שוקולד. אוקיי. יש לפעמים דוד על המתוק אחרי, אז קוביית שוקולד. אבל באיזשהו מקום קראתי שכן מותר שוקולד מריר במינון. אז שוב. מה זה המינונים? זה שאלת $1,000,000. החיים זה חיים. זאת אומרת, בכל מקרה, כולנו בסוף נעבור לשלב הבא. יש כאלה שמאמינים שיש אחרי, אין אחרי. החיים מסתיימים במוות. אם יש ודאות אחת, לגמרי זה זה, אוקיי? אז החיים צריכים להיות גם נעימים וטובים. עכשיו, כל אחד עושה את הבחירות שלו. בדרך כלל אין איזה מינון, זאת אומרת, אם מישהו באמת אוכל קוביית שוקולד ביום, ורוב המאזן שלו הוא מאזן טוב, אז לא תהיה שום בעיה. העניין הוא מה קורה אם אנחנו אוכלים קוביית שוקולד, וכל יומיים סטייק טוב, העניין הוא הסכום. בתהליכים שעושים שינוי, אז בעצם יש כל מיני כלים שאתה יכול לבדוק איך הסכום. במאזניים האלה, אם אתה עכשיו הולך יותר להיות בריא, או יותר להיות חולה. קוביית שוקולד לבד, נטו, לא צריכה להיות בעיה. אבל השאלה מה עוד נכנס, אוקיי? הזכרתי לגבי הטייפ 2 ו-3, הסוכרת 2-3, אז מה שכבר אמרתי, זה כבר מופיע כאן. למעשה, ככל שה-BDNF נמוך, זה יותר מכוון לכיוון שהמוח ירד, יאבד תפקוד. בהתחלה יהיה מה שנקרא MCI, Minimal Cognitive Impairment, ירידה קלה, ואחר כך זה אלצהיימר. את כל הדברים האלה אפשר למנוע. זאת אומרת, אם אנחנו עושים התערבות מוקדמת, ולצורך העניין התערבות מוקדמת, זה להתחיל מהיום. כי אתמול כבר לא נוכל להתערב. אז שינוי תמיד כדאי שהוא יתחיל מעכשיו, או מקסימום ממחר, אבל פעם אחת מחר, לא ממחר דיאטה להרבה זמן. אז צריך לזכור שהדברים האלה הם מאוד מאוד דינמיים. זאת אומרת, ואני אדבר על זה, יש דברים שאנחנו יכולים לעשות, הם לא מסובכים, ושוב, לא צריך לעשות הכל. אם יש דברים שברגע שאתה עושה אותם או עושה אותם, אתה מרגיש שאתה ממש מוותר על איכות חיים, אז לא. אבל יש המון דברים פשוטים שאפשר לעשות וכדאי לעשות. עכשיו לגבי השאלה. מה מוריד BDNF? מה מוריד את החלבון הטוב הזה? אז קודם כל, Chronic Physiological Stress. מה זה אומר Chronic Physiological Stress?
סטרס קבוע. עכשיו אם אני אשאל אתכם, תגידו, מישהו כאן מרגיש שהוא סובל מסטרס קבוע? מי שחושב שהוא סובל מסטרס קבוע, שירים את היד. אני מעריץ את כל אלה שלא מרימים, או שהם עובדים מאוד על הנושא של רוגע ועושים כל יום 6 פעמים מדיטציה, או שהם בהכחשה מוחלטת. אנחנו בסטרס קבוע בכלל, בטח במדינת ישראל, ובטח מה7 לאוקטובר. זהו, כאילו זה המציאות. השאלה מה עושים עם הסטרס הזה. ויש כל מיני דברים פשוטים שאפשר לעשות. אז בואו נלמד אתכם משהו קטן, שאפשר כרגע לעשות. קודם כל נעשה תרגול. תעצמו את העיניים, שימו יד אחת על החזה ויד אחת על הבטן. תעצמו את העיניים. אני אספור מ-21 עד 24 תכניסו, אני אספור מ-21 עד 26 תוציאו. נעשה 2 סבבים כאלה ואחר כך יהיה חידון בלי פרסים. אוקיי, אז לעצום עיניים ולהתחיל להכניס אוויר דרך האף, עיניים עצומות. 21, 22, 23, 24, להוציא, 22, 23, 24, 25, 26, להכניס, 21, 22, 23, 24, להוציא, 22, 23, 24, 25, 26. אוקיי, תפתחו את העיניים בבקשה. מי הרגיש שהיד של החזה היא זאת שעלתה? אוקיי, מי הרגיש שהיד של הבטן היא זאת שעלתה? יש כאן הרבה אנשים שלא ירגישו. אוקיי, אז תשימו לב עכשיו, בסדר? אני פשלה שלי, לא אמרתי, תשימו לב מה קורה עם הידיים. טעות? מתנצל. אז בואו נעשה עוד פעם. שימו יד אחת על החזה, יד על הבטן. שימו לב כשאתם נושמים בעיניים עצומות, מה קורה עם הידיים שלכם. טעות של המרצה. אוקיי, אני סופר. 21, 22, 23, 24, להוציא, 22, 23, 24, 25, 26, להכניס, 21, 22, 23, 24, להוציא, 22, 23, 24, 25, 26. לפקוח את העיניים, הפעם שאלתי, אוקיי, מי הרגיש שהיד של החזה עלתה? אוקיי, מי הרגיש שהיד של הבטן? לא רע, זה נראה 50-50. אוקיי. מישהו יודע באיזה נשימה עלתה? גם וגם, בסדר. באיזה נשימה עלה רק החזה ובאיזה נשימה עלתה? אוקיי. אצלי בנשימה שניהם עלו ובנשיפה שניהם עלו. אוקיי, אוקיי. בסדר. אז בעצם מה שרציתי שתהיו ערים לו ואני אסביר. אנחנו, כשלמדתי רפואה, מספר הנשימות שנחשב תקין אצל אנשים, כי הרבה פעמים שנכנסתי לך מטופל או מטופלת לחדר, חוץ מהשיחה וזה, זה תלוי גם בתלונה, אבל אתה גם רוצה להתרשם מהנשימה, אז אתה סופר. מספר הנשימות התקינות שהיו, שאני סיימתי רפואה, סיימתי ב-95, היה 12 עד 16. כשהרציתי לחבר'ה צעירים בהודו, אז אמרתי, בואו נבדוק שאני מעודכן, נכנסתי, זה עלה מ-12 עד 16 ל-12 עד 20. זאת אומרת, הנורמה של 20 נשימות בדקה, זה עדיין נחשב תקין. עכשיו, כשאני עושה לכם את התרגיל הזה, ואתם נגיד סופרים בשאיפה דרך האף עד 24, ונושפים עד 6 או עד 8, אתם כבר על 10 נשימות לדקה ופחות. זאת אומרת, הנשימה הבסיסית שלנו היא נשימה מהירה, שטחית, וכמובן היא נשימה של סטרס. למה זה חשוב? כי כשאנחנו מכניסים את האוויר, המערכת של הסטרס היא זאת שדומיננטית. כשאנחנו מוציאים, המערכת של הרוגע היא זאת שעובדת. אם אנחנו עושים נשימות שבהן אנחנו סופרים ונושמים נגיד 21 עד 4 השאיפה, 21 עד 28 הנשיפה, אז אנחנו מגיעים ל5 נשימות לדקה, ובאופן מיידי אנחנו מפעילים את המערכת שנקראת המערכת הפרסימפתטית, המערכת של הרוגע, ואפשר לעשות את זה כמה פעמים ביום. למה מ-21 התחלת לספור? פשוט כדאי, כשאתה רוצה לספור שנייה, אז זה לא מספר בודד, כי זה פחות משנייה. אם אתה סופר 2 ספרות, זה כבר שנייה. ועד שאני אומר להוציא, אז כבר בזבזתי שנייה, אז אני עובר ל-22. סדר גודל. עכשיו, הרעיון בגדול, שאם תעשו את זה, ככה, מדי פעם, אני לא אגיד בנהיגה ככה, כי יעצרו אותי, אבל הרבה סיטואציות ביום, שאתה יכול לחשוב, שאתה עכשיו פשוט עושה 3-4 דקות של זה. יושבים בבית, עוצמים עיניים, נמצאים באיזשהו חדר, בלי הפרעות, ועושים את הנשימות האלה. זה מספיק. תעשו את זה כמה פעמים, המערכת של הרוגע, בעניין הזה, מתחילה לעבוד. והיא מתחילה להוריד את כל הדברים האלה של הסטרס,
בלי שאנחנו צריכים לחשוב על זה, פשוט לעשות את התרגיל הזה של נשימות, וגם שוב, אתם עומדים ברמזור, אתם מרגישים לא טוב, אפשר לעשות את הנשימות האלה בלי הידיים, להחזיק את ההגה טוב, אבל לעשות את הנשימות. כשאנחנו עושים את הנשימות, אנחנו מפעילים משהו אוטומטי. רוב האוטומטים שלנו... מה הבעיה? את עומדת ברמזור, את מחזיקה את הזה, במקום להתעצבן על זה שעוקף אותך, חותך אותך, לא זז, את נושמת. תמיד אמרו תספור עד 10, נכון? אז במקום לספור עד 10, פשוט לנשום עמוק דרך האף לאט, ולדאוג שהנשיפה עוד תהיה ארוכה יותר. הורדנו את כמות הנשימות לדקה, העלינו את הזרוע של הרוגע, והרווחנו, וזה לא דבר מסובך לעשות, אוקיי? אז מה שמוריד. עכשיו דיברנו על הסטרס, נתתי לכם. הדבר הנוסף שמאוד מאוד חשוב, זה הנושא של שינה, או חסר שינה. מאוד מאוד חשוב לישון בשעות שהעולם ישן. זאת אומרת, מדובר היום מינימום 6, עדיף 7 שעות, ובשעות שהשמש שקעה. זאת אומרת, עדיף ללכת לישון ב-10, אפילו 11, ולקום ב-6 או ב-7, מאשר ללכת לישון ב-12 או ב-1. זה לא אותו דבר. וגם ההשלמות שינה, אפילו יש מושג שנקרא power nap. זאת אומרת שאני ישן איזשהו פרק זמן קצר ביום, אני יכול לעשות איזה ריצ'ארד של הבטריה, אבל רק פרק זמן. אם אני במשך היום אני ישן הרבה, המחקרים דווקא לא מעודדים את זה, להפך. זה משבש את כל השעון שלנו. קצר זה 20 דקות, חצי שעה גג. אם את הולכת לישון ואת מתעוררת אחרי 2-3, ואת עושה את זה הרבה, את לא עושה משהו שהוא טוב לבריאות. סליחה? שוב, לא חייבים, אבל אם אתם מרגישים באמצע היום שאתם צריכים את הדבר הזה, אז פחות תשימו שעון או משהו, שזה לא משהו שיגלוש, כי אז הכל משתבש. בלילה יש לנו שעון. יש 2 הורמונים בלילה. הורמון אחד זה הורמון הסטרס, ומולו בטח שמעתם, יש את המלטונין, שהוא קשור לרוגע. יש ביניהם איזושהי תמונת ראי, אם אתם ישנים בלילה. אם אתם מתחילים לישון ביום, ומלטונין לא מופרש ביום כי יש אור, יש בעיה רצינית. כבר ניגע עוד בשינה 2 דקות כדי להמשיך את ה... מי שעובד משמרות לאורך זמן הוא בבעיה רצינית. אני הרבה פעמים, אני פוגש אנשים כאלה, אני מסביר להם, זה כמו שאני נגיד עובר במנהרות ואני רואה את הקופאים ואת הקופאיות, אני אומר להם, תקשיבו, תעבדו כאן הכי מעט זמן שאתם יכולים, כי מי שיושב שם הוא למעשה כל יום מעשן איזה 5 קופסאות סיגריות, כל בן אדם עוצר, משלם לו, ואז הוא נותן גז והוא מקבל ענן של מכונית. אז זה אחד המקומות הכי נוראים לעבוד בהם. כן. זהו, זה... וואו. הרמת לי להנחתה, אבל אין לי זמן... זה לא חייב להיות. אפשר לעשות עוד הרצאות. בגדול, רוב החיים, רוב הזמן, אם אנחנו עושים את הדברים הנכונים, אנחנו אמורים לישון שינה טובה. יש באמת בגיל היותר מבוגר שהמשך לפעמים קצת מתקצר. אבל עדיין אם עושים את הכל נכון, ועושים היגיינת שינה, ועושים סביבת שינה אידיאלית, אין טלוויזיה, אין מסכים, החדר מוחשך, כיסוי עיניים, לא שותים כל מיני מעוררים, לא שותים בכלל משעה מסוימת, לא אוכלים משעה מסוימת, נאום על רגל אחת, אפשר לפתור את זה. יש עוד כמה דברים, אבל זה באמת לפחות הרצאה אחת רק על שינה. אבל זה לא מחויב במציאות. זה בדיוק כמו הקטע שלא צריכים להגיע לגיל 70 בלי שאפשר ללכת כמה קילומטרים או אולי אפילו לרוץ. זה לא מחויב. זו שאלה מה עשית עד שהגעת לנקודה, וגם בכל נקודה תמיד יש דרך שלפחות חלק אתה יכול להרוויח בחזרה. אז גם שינה. שינה זה אחד הדברים הכי משמעותיים שקשורים לבריאות. ואם הוא לא קיים, אז צריך לעשות עם זה משהו. כי זה ממש משהו שכשיש למישהו בעיית שינה לאורך זמן, זה יפגע לו בהמון המון דברים. זה ממש לא משהו שהוא פעוט ערך, הוא משהו מאוד חשוב לבריאות. הנושא של דלקת, דיברתי עליו. עוד הנושא שהוא חשוב, חוסר פעילות גופנית. עכשיו, במדינת ישראל, כל עוד אתה בצבא, או קצת אחרי אתה פעיל גופנית, אחרי זה, אם אתה לא עושה משהו אקטיבי, אז רובנו הופכים להיות, הפעילות הגופנית שלנו היא פעילות של אצבעות, שלטים, כפתור מעלית, דברים כאלה. זה אחד הדברים שמחריבים לנו את הבריאות. אני אדבר אחר כך על לגבי מה כדאי לעשות, אבל פעילות גופנית היא משהו שהוא must. עכשיו, שוב, כשאני אומר פעילות גופנית, זה לא אומר שאתם צריכים עכשיו להירשם למרתון ניו יורק. א', לא ייתנו לכם, כי נורא קשה להירשם, וב', זה הגזמה פראית, אבל ללכת
להגיע למצב שאתם, שוב, אני מדבר עכשיו על משהו כללי, אני לא מכיר את המצב של כל אחד ואחת, אבל בגדול, אם אין מניעה, ללכת, להגיע לזה שאתם הולכים 150 דקות בשבוע, לא ריצה, הליכה מתונה, זה משהו שהוא יש לו כל כך הרבה יתרונות, ואני אדבר על זה עוד מעט, שמי שלא עושה את זה, הוא פשוט מפסיד המון. דרך אגב, גם פעילות גופנית זה משהו שמאוד משפר את השינה אחר כך, אם עושים את זה בתזמון. 20... יש אנשים שעושים את זה, ושוב, זה המון עניין של החלטה, כי אם אני מחליט שאיפה שאני עובד, או איפה שאני מתנדב, או איפה שאני עושה משהו, במקום לחנות את האוטו על המקום, אני מרחיק אותו 800 מטר, קילומטר, שוב, לא מדבר על ימים של 42 מעלות, אבל זה לא רוב הימים בארץ, ואני הולך למקום וחוזר. אם יש לי לעלות קומות, עד 3 קומות, אני עולה, לא עם מעלית, אני די סוגר את הפינה הזאת, כך שזה לא מסובך. ושוב אנחנו חוזרים לסוכר, סוכר צורכים הרבה, כל פעם שאתם לוקחים כפית סוכר, תחשבו שאתם עכשיו מכניסים איזושהי חוליית מחבלים לגוף, שקוצרת איפה שרק אפשר. זה הדימוי. עכשיו, אני מת על סוכר, אני מת על מתוקים, אני לא אגיד לכם שלא בורח לי פעם אני גם בונה לעצמי את האליבי, שאם תראו אותי פתאום אוכל איזה עוגה, אז אמרתי לכם שזה יכול לקרות, אבל בגדול, תחשבו על זה שאתם רואים סוכר, תעשו איזה שיח עם עצמכם, מה אתם יכולים להרוויח, מה אתם יכולים להפסיד. והרבה דברים לא בריאים. עכשיו שוב, אם אני יכול להסתכל על סוכר ולהגיד, אני עכשיו לוקח קוביית שוקולד, או אני עכשיו תואם את הדבר הזה, ומעכשיו עד, לא יודע מה, יום שני הבא, או לא כל אחד משהו יגדיר, אני לא עושה את זה ואני יודע שאני אעמוד בזה, נפלא. שוב, לא צריכים להיות יותר מדי קשוחים עם עצמנו, כי אמרתי, החיים הם חיים והם גם נגמרים מתישהו, כדאי ליהנות עד אז. אבל לעשות איזושהי הערכה, אוקיי? דיברת על הדלקת. כן. איך אנחנו יכולים לבדוק אותה? אז ככה. כל אחד משהו אחר. נכון. עכשיו, זו שאלה טובה מאוד. אני בונה איזשהו מסלול ליווי לאנשים, אני נותן כל מיני מכשירים שאפשר, אבל יש שני דברים. אחד, יש את הבדיחה על הפולנים והפולניות. אבל אומרים שאם אתה קם בבוקר ולא כואב לך שום דבר, כנראה שאתה מת. למה? כי כנראה שיש לך איזו רמה מסוימת של דלקת, ואם אתה לא מרגיש, אז אין לך דלקת, אבל גם אין לך חיים. זה בקטע של הבדיחה. עכשיו ברצינות, בדרך כלל כשאנחנו דלקתיים, אז רוב הזמן משהו כואב לנו. אפשר גם לעשות בדיקות. יש בדיקה שהיא לא נורא ספציפית, שנקראת CRP, אבל הבדיקה המאוד רצינית שהיא לא בקופות, זה Sensitive CRP. CRP זה בדיקה כללית, שהרבה פעמים שיש איזה חשד לאיזושהי בעיית פרקים או איזושהי דלקת בגוף, עושים אותה, אבל היא נורא לא ספציפית. אבל קודם כל, התחלתי ואני אדבר על אוכל ועל דברים אחרים. אפשר לדעת אם אתה מתנהל בצורה שהיא פרו-דלקתית או אנטי-דלקתית. זה דבר אחד. דבר שני, יש כל מיני מדדים שאפשר עם מכשירים. עכשיו, כל אחד יעשה את הבחירות שלו, אבל אני אומר, מבחינת הרגשה, כשאת עם דלקתיות, ה-wellness שלך, ההרגשה הכללית שלך היא לא 100. כל פעם כואב משהו אחר, אין אנרגיה, עושים משהו, והרבה פעמים הולכים לרופא, רופאת משפחה, הוא בודק אותך, אומר, אין כלום, אבל את מרגישה שאת לא זה. עכשיו, הרבה פעמים נגיד שיש כאבים, אז אנשים היום עושים משהו עם ג'ינג'ר, משהו עם קורקום, שהם הדברים האנטי-דלקתיים הזמינים כאוכל. אבל מדד מאוד ספציפי בסל הזה של הקופות אין, כי זה באמת התעסקות שבעיניי היא לא, כרגע הרפואה המערבית עסוקה יותר לצערי בקטע של להגיב למחלות, ופחות בקטע של למנוע אותם. אז כשיש דלקת שכואב, אז לוקחים אנטי-דלקתי, נון-סטרואידל, אנטי-אינפלמטורי דרגס, זה קבוצת תרופות שהכי משתמשים בה, טופן, אדקס, אדוויל, וולטרן, כולם בעצם הן תרופות שהולכות למקום שיש דלקת ומפריעות לדלקת. אבל אם נתרחק יותר ונבדוק למה יש דלקת ונשנה את התזונה שלנו, נעשה תרגילים של הרפאיה, נישן טוב, נאכל בריא, אז נצטרך הרבה פחות את כל התרופות האלה. ושוב, מה שאמרתי בהתחלה, לוז-לוז. היו באים אליי אנשים ואומרים, יש לי כאב ראש. בדקתי אותם, בדקתי שאין דגלים אדומים, שלא חס וחלילה, יש להם איזה סימן של לחץ דם גבוה, חס וחלילה גידול. בדקתי את הכל, ואז הייתי אומר להם, תראו, אתם יכולים לקחת תרופות, אפשר לבדוק למה כואב לכם הראש. כי הרבה פעמים זה ביטוי של משהו יותר עמוק בחיים שלכם. אולי אתם שונאים ללכת לעבודה, אולי כל פעם שאתם רואים את הבוס. רוב האנשים די כעסו עליי, אמרו, תן לי מרשם ושחרר אותי למרוץ המטורף שבחוץ. אבל זה הולך, אמרתי, זה ווין ווין או לוז לוז. זה לא שאין דרך אחרת, ודווקא רפואת משפחה מכל העולם הזה, יש לה מודל שנקרא ביו-פסיכו-סוציאל, שאתה מנסה לראות את זה.
הרבה פעמים גם רופאים ורופאות משפחה מנסים, אבל הרבה פעמים אני זוכר מלא שיחות שהיו לי עם אנשים שאמרו לי, תשמע, אני ממהר, אתה יכול לתת לי מרשם? זהו. בשביל זה החלטתי שאני עובר למקום שיותר להשפיע בזום אאוט. אוקיי, זה לגבי ה-BDNF הנמוך. עכשיו בואו נראה מה מעלה אותו, מה עושה לו בוסט. יש בדיקה ל-BDNF? זה בדיקת דם, אבל זו בדיקה יקרה, זה לא שאתה הולך, כשעושים מחקרים ודברים כאלה, אז בודקים את זה. היום יש בדיקות שממש מדם ורידי בודקים, אבל עושים על זה מחקרים, זה לא ברמה שאתה יכול ללכת ולבקש את זה כבדיקה רגילה. מה מעלה BDNF? נראה, נדמה לי שיש לי, אוקיי, יש לי שיקופית על הפעילות האירובית, אז זה יחכה לשיקופית הבאה. השורה הבאה שאני הולך לדבר עליה, אני הולך להסביר לכם, ומראש אני עושה דיסקליימר. לא לנסות את זה לבד בבית, כי אני מדבר עכשיו על כלי שהוא כבר כלי שדורש השגחה, שלא מתאים לכל אחד, אז אני מסביר איך עושים אותו, אבל אל תעשו אותו. זאת אומרת, אם אתם רוצים לעשות אותו, אתם צריכים להגיע לרופא, רופאה שמכירים אתכם, מתאים לכם, לא מתאים. עדיין חשוב לדעת, ואני כן אגיד מה כן אפשר, להכיר את הדברים האלה ומה המשמעויות שלהם. אז קודם כל, אחד הבעיות שלנו, פגשתי היום איזה חבר שלי שהיינו בקבוצת ריצה, נדמה לי שהמאמן המדהים שלנו נתן כאן הרצאה לפני פעמיים, גיל לוטם, אז עוד מישהו מהקבוצה הזאת פגשתי אותו, ואיכשהו דיברנו, ואז הוא אמר לי, אתה יודע, הבעיה הכי גדולה זה לא הפעילות הגופנית, הבעיה זה לסתום את הפה. ואז התחילה איזו שיחה. הבעיה היא לא הפעילות, לעשות פעילות גופנית, אלא לסתום את הפה. למה? כי בעצם החיים שלנו היום אין סוף גירויים. והאין סוף גירויים האלה בעצם יושבים מהנדסות ומהנדסים, וחושבים איזה מזון לייצר, שהוא ייראה מאוד מאוד מושך, שהטעם שלו לא נוכל לעמוד בו, ואיך מה? איך לפתוח את הפה? כן, ולא לסגור אותו, או כל הזמן לתדלק. והדברים האלה הם דברים שמאוד קשה להתמודד איתם. למה אני אומר את זה? כי הצעד הראשון שכדאי לנסות, זה פשוט להחליט על איזשהו חלון אכילה. זאת אומרת, משעה מסוימת עד שעה מסוימת, לאכול וזהו. ואני אומר לכם את זה, ומיד עולה בי הקול הזה שאומר, חכם גדול, הלא אתה בעצמך, בערך פעמיים 3 בשבוע, מוצא את עצמך אוכל תפוח ב-11 בלילה, או יותר מתפוח. אז אני מתוודה ואומר, אני גם לא צדיק גדול. אני השתפרתי עם השנים, אבל הקטע הזה של להחליט שיש שעות שאוכלים בהם, אחר כך נדבר מה אוכלים בשעות האלה, אבל קודם כל, יש שעה שהפה נסגר. זה מאוד מאוד חשוב, קודם כל, כי כשאנחנו אוכלים, הרבה פעמים רואים את זה בבתי חולים, אני זוכר שהיה לנו תמיד סמינריונים איפשהו ב-1:30-2 אחרי ארוחת צהריים של הבית חולים, ואז אתה נגיד צריך להרצות, אז אתה המרצה, מן הסתם אתה תהיה ער. רופא או שניים בכירים או רופאות, זאת אומרת, מנהלת מחלקה והסגן שלו לא נעים, וכל השאר ישנים שינה. למה זה קורה? כי בעצם אתה אוכל גם לא מאוד בריא ומאוד כבד, כל אדם הולך למערכת העיכול, אז הוא לא מגיע למוח, אין חוכמות. הוא הולך לאיפה שצריך לתת עבודה עכשיו, לפרק את האוכל. למה זה חשוב לדבר על זה? כי גם בלילה, אם אנחנו לא אוכלים, יש מערכות אחרות שיכולות לעבוד, מערכת החיסון, כל מיני מערכות שהן צריכות את הזרימה של הדם ואת השקט של המערכת הזאת שאנחנו לא נותנים לה מנוחה. מערכת העיכול זו המערכת שעובדת הכי הרבה זמן אצלנו, רוב הזמן. זאת אומרת, הרבה אנשים שאומרים להם את המילה צום, הם מיד נכנסים לחרדה קיומית, גם אם זה צום של כמה שעות. אז מה שאני אומר שאפשר לנסות, זה קודם כל להחליט על איזשהו פרק זמן סביר, שמעבר לא אוכלים. אפשר להתחיל אפילו ב-12:12. זאת אומרת, ושוב, תחשבו על זה שאם התעוררתם ב-7 בבוקר ואכלתם איזה גוגייה או דגנים, וב-7 בערב אתם כבר לא אמורים יותר לאכול, אז יהיו כאן הרבה אנשים, רגע, ומה אני אוכל מול הטלוויזיה, או כל מיני דברים כאלה. אז גם 12:12 לפעמים יכול להיות קשה, אבל תתחילו עם 12:12, זה לא צריך, לא מחייב ייעוץ רופא, אוקיי? אפשר אחר כך קצת לצמצם את החלון, אוקיי? 8:16 זה כבר אתגר, ואז אני אומר, מי שעל זה רוצה ללכת, אז כדאי שפעם אחת ידבר עם רופא המשפחה, כי תלוי איך הבדיקות שלו, אם הוא לוקח תרופות, כל מיני דברים כאלה. אבל 8:16 זה בהחלט דבר טוב, כי ברגע שאנחנו עוברים את ה-16 שעות, וזה נושא להרצאה אחרת, ויש על זה 2 פרסי נובל, מושג שנקרא אוטופגיה, כשאנחנו בערך מתחילים מהשעה ה-16 והלאה, לא נכנס אוכל,
אז הגוף מרגיש את הרעב, ואז הוא אומר, רגע, יש לנו בעיה כאן של אנרגיה, בוא נתייעל, ואז הוא הולך ומנקה, מנקה קצת השומנים, מנקה עברונים חלשים, עושה כזה בדק בית, את מה אפשר למחזר עכשיו. כי אין מבחוץ את האספקה של הפיצות והשוקולדים והסטייקים, אז צריך להיות יותר יעילים. אז זה בערך כנראה בטווח של ה-16. כמובן שאם יותר, אז יותר. אז תראי, ככל שהשמונה יסתיימו מוקדם יותר, זה עדיף. אבל זה כל אחד צריך להתאים לעצמו אחד, וב' גם צריך לראות מה נוח ומה נעים. כאילו אם כבר אתה עושה דבר כזה, ואני אומר, זה דבר שכבר עושים אחרי שמדברים עם מישהו שמכיר אותך רפואית, אז צריך לראות מה יותר מתאים לך. ושוב, הדבר המשמעותי זה אם אתה עושה 8-16, שוב, בפיקוח רפואי, ההתמדה בזה. זאת אומרת, זה לא תמיד יצליח, אבל אם נגיד חודש יצא שאתה עושה 8-16, 20 וימים, משהו כאן מתחיל לזוז. ואם זה יהיה שנה, חבל על הזמן. אוקיי? כל דבר כזה צריך לזכור, שאם אתם עושים שינוי, קודם כל, עדיף שזה לא יהיה דרמה. דרמה מעוררת פחד, פחד מעלה סטרס, סטרס גורם לנו לרצות סוכר, והבנתם מה התהליך. אז עדיף לעשות דברים שאפשר לעשות, ולא בצורה מאוד מאוד קיצונית, והתמדה. אם אני עכשיו מכוון לשם, וזאת הדרך שלי להיות חולה, ואני לוקח 2 מעלות ימינה, לאורך זמן אני מאוד אתרחק מהנקודה של החולי. ואם אני מתרחק מהחולי, אני מקדם את הבריאות שלי. וזה תמיד צריך לזכור. עושים שינויים קטנים, מתמידים, אנחנו מרוויחים. וגם להפך, אני עושה שינוי רע, ואני מתמיד איתו, אז אני אהיה חולה יותר. הנושא השני, שזה שוב נושא להרצאה, אני אעשה עליו ב3 דקות, נקרא FMD. הראשי תיבות זה Fasting Mimicking Diet. זאת אומרת, תזונה שהיא לא ממש צום, אבל היא מחקה את הצום. יש חוקר, ביולוג בשם לונגו, שהוא התחיל לחקור את זה על בעלי חיים, ואחר כך זה עבר לבני אדם, ולא מזמן יצא מחקר על זה שלקחו קבוצה של בני אדם ל3 חודשים, כל חודש ב5 ימים הראשונים בלבד. הם עשו את ה-FMD הזה. FMD זה תזונה של 600-700 קלוריות. בדרך כלל, הרבה דברים מהצומח, במקרים שלו, ולמעשה הגוף מרגיש כאילו שהוא בצום מלא, למרות שאוכלים שם הרבה ירקות, קצת אגוזים, הרבה מרקים. ואז כתוצאה מ5 ימים, פעם בתחילת כל חודש, 3 חודשים, המדדים שלהם ממש היו מדהימים. היו סמני דלקת, מי ששאל, כי זה עשו בניסוי, ראו שההמוגלובין A1C, אני לא זוכר מי דיבר על ההמוגלובין A1C, ירד בצורה דרמטית, על 3 חודשים של 5 ימים ראשונים בחודש, 3 חודשים. זאת אומרת, ה-FMD כנראה זה דבר שיש לו עוצמות אדירות. עכשיו שוב, 5 ימים לאכול 600-700 קלוריות, לא דבר פשוט, ושוב, לא לנסות לבד בבית, זה נורא תלוי מי אתה, אם יש לך מחלות רקע, אם יש לך תרופות. אבל זה משהו שתחת פיקוח הוא אפשרי, ושוב, אם מישהו מאוד בריא, אז עדיין כדאי להתייעץ עם הרופא, אבל זה אפשרי. ואם לא fasting mimicking diet, אלא שוב, אני מחליט שלפחות חלק מהימים, אני כן דואג שהקלוריות שלי יהיו משהו שאני מקפיד עליו, אז עשיתי גם משהו טוב. ושוב, אם אני אעשה 5 ימים שיחסית התזונה שלי תהיה מאוד מאוד בריאה, היא לא תהיה fasting mimicking, כי היא לא תהיה 600-700, היא תהיה 1200-1400. אם אני אעשה את זה כל חודש, כמה ימים, לאורך זמן, זה מה שיחזיר אותי למשקל האופטימלי שלי. אחד הדברים הכי בעייתיים עם הדיאטות, שא' בעיניי הן אף פעם לא בריאות, כי רוב אלה שמעבירים אותם אין להם לצערי הרבה מושג, והדבר השני זה עונש שמחכים שיגמר. הדרך השנייה זה לקחת את החיים שלי ולהגיד, אני משנה 1, 2, 3, 4, דברים שאני יכול לעמוד בהם, ואם אני פישלתי יום-יומיים בסדר, אני סלחתי לעצמי ואני חוזר, ואני מתמיד, ואם עושים את זה מספיק זמן, אז גם מרזים, הרבה יותר חשוב שנהיים בריאים, אני יכול להגיד לכם עליי, שאני, כמו שאתם רואים אותי עכשיו, הייתי 25 קילו יותר. וזה היה בתקופת ההתמחות שלי ברפואת משפחה, ויום אחד, לא יום אחד, עשיתי מסלול מאוד מאוד מדויק, שהביא אותי בסוף למקום שאני נמצא כרגע. אבל זה לקח לי המון המון זמן, כי כל פעם הייתי בודק משהו. כל הדיאטות שהיו אי פעם, כולל אטקינס, שהיום זה קוראים לזה הקטוגנית, ובדקתי גם מה זה עושה לי. אבל השינוי, ברגע שאתה מקבל כלים שאתה יכול לעמוד בהם, אבל הם לא יגרמו לזה יש לך עוד חודש חתונה ואתה תרד 2 מספרים. כי גם אם זה יקרה, הגוף יהיה במצוקה מאוד גדולה, יפרק שריר, וברגע שתחזור לקלוריות, אז במקום השריר שהוא פירק, יש לך כבר רקמת שומן הרבה יותר גדולה, ואז הסחרור הוא מאוד מאוד גדול. אז זה הנושא של הקטוגנית,
וה-FMD והפלנט בייס קטוגנית, אמרתי את זה כבר על הדרך, זה אותו צאן. מה שקשור למדיטציה ולמיינדפולנס, כמה אנשים, מי שעשה, מכיר מדיטציות, שירים את היד? חצי. איזה שיקופית אני? מספר? איפה רואים את המספר? כאן, אוקיי, וואי, אני באמצע. כמה זמן אתם מוכנים לגלוש מעבר לשעה? בוא נגיד ככה, מי שמוכן לגלוש מעבר לשעה שירים את היד, אז אני אקח החלטה. לא, כי יש לי כאן, אני רוצה לעשות לכם איזה סוג של מדיטציה. היא תיקח עוד איזה 5-10 דקות אקסטרה. יש מישהו בוא נעשה ככה, מי שלא רוצה זה בסדר? מה? כן, אבל אמרו לי שעה וזה בסדר? אוקיי, אז אני אעשה לכם הפתעה, אני ממליץ, אז תעצמו את העיניים ותושיטו את היד. אני אתן לכם משהו ביד, תשתדלו להישאר בעיניים עצומות, כי אז נרוויח עוד משהו. בסדר? לא, יד שאפשר יהיה לקחת ממנה אחר כך. טוב. יכולה לעזור לי? כן, תקחי בכמות. או שניקח כוס. כן, ניקח בכוס, רגע. כבר אין כוסות. יש כאן יופי. אז תעביר עם הכוס, ואז זה לא יהיה כאילו... יופי, בסדר. איפה נעצרתי? כאן. תסגור את היד. תסגור את היד, אוקיי. טוב, אני מקווה שאני לא מפספס אף אחד. בינתיים, כשאתם מחכים ומחכות, תעשו נשימות. זהו, את יכולה לסגור את היד. כאן, אוקיי, כאן יש לכולם. אפשר לסגור את היד, מי ששמו לו משהו ביד יכול לסגור. לא פספסתי אף אחד. מי שמרגיש שהוא סוגר את היד, אין כלום שיגיד. זהו? כאן. זהו? כן, אוקיי, טוב. אז תשאירו את העיניים סגורות, ותמששו את מה שיש לכם ביד, אל תגידו מה זה, כי אולי חלק עוד לא בטוחים. באותה יד. עכשיו, קצת תמששו, תראו מה אתם מרגישים, מה זה נראה לכם, אוקיי? עכשיו בעיניים עצומות תיקחו את זה מהיד, ותעבירו לפה. שים את זה בתוך הפה. לא ללעוס לו כלום, פשוט להחזיק את זה בפה. אוקיי? לגלגל עם הלשון. להיות ערים למה אתם מרגישים עכשיו בחלל הפה. אוקיי? לגלגל, להעביר את זה למעלה לחך העליון, מתחת ללשון. אפשר את כל מה שהיה בעד להכניס לפה, לא חייב אחד. היום זה תרגול לוקסוס, עוד לא. רק להרגיש מה קורה בפה עכשיו. ומה קורה למה שנכנס לפה. אם הוא שינה את הגודל, הוא שינה את המרקם שלו. עכשיו לתת ביס בודד אחד. ולשים את זה מתחת ללשון. להרגיש מה קורה עכשיו בחלל הפה. מה הטעם שמתפזר לנו עכשיו בפה. שוב, להדביק את זה לחך העליון, לגלגל מתחת ללשון, לעשות איזה נשימה בינתיים. עכשיו עוד 2 ביסים. שוב, לשים לב אם משהו עכשיו משתנה בטעם שיש לנו בפה.
זהו, עכשיו לתת עוד 3 ביסים, עוד לא לבלוע. עכשיו לחשוב על זה שאנחנו הולכים לבלוע, להתכונן ולבלוע. זהו, עכשיו אפשר לפתוח את העיניים. מישהו או מישהי רוצה לשתף? מה הרגשה? מתוק. מה, עברו עוד דברים בראש כשעשיתם את זה? מה? אוקיי. אתם פעם חשבתם, כן. זה היה צימוקים, סליחה שאני אומרת, אבל נראה לי שהם היו כאילו, הם לא היו ממש צימוקים, כנראה הם לא היו... אני אגש אחר כך לחנות ברחוב האלון ואני אשלול ממנו את הרישיון. לא, זה דווקא לא, זה מסטופ מרקט. אוקיי. אוקיי. עצם ההתעסקות, לעלות, להרגיש את כל הטעמים, היא בעצם פתרה לנו, אנחנו אוכלים מהר, נכון. אז אנחנו אוכלים הרבה. אבל אם אנחנו אוכלים לאט ומרגישים כל טעם, יפה מאוד, בעצם נכון? שולטים. אז קודם כל, אכלנו היום משהו מאוד לאט. זה מאוד לא מאפיין אותנו. בדרך כלל אנחנו גם לא מבזבזים זמן על לאכול. אנחנו עושים משהו אחר כדי לנצל את הזמן. לאכול זה לא מספיק חשוב בשביל שזה הדבר היחידי שנעשה. זה אחד. הדבר השני, שבעצם בתרגול הזה, שאפשר לעשות אותו הרבה יותר ארוך, אבל כנראה שגם הצימוקים לא היו משהו, אז העניין הוא שבעצם, לפחות בהתנסות הזאת של כמה דקות, היינו רק בעניין הזה של הכאן ועכשיו. היינו עסוקים בטעם של צימוק, במרקם. המוח קרוב לוודאי אצל רובנו לא היה בקדימה אחורה שכל הזמן המוח שלנו יודע לעשות. היינו בכאן ועכשיו. התרגול הזה זה נקרא תרגיל מדיטציית הצימוקים של ג'ון קבט-זין, אחד החוקרים שהביא למערב את המיינדפולנס, שהיום הוא מאוד מקובל, וזה כמו הרבה סיפורים שיש המון דברים במזרח, שמכיוון שהם לא יודעים לדבר עם המערב, אז המערב לא מכיר אותם ולא מכיר בהם. מדיטציה ומיינדפולנס, כל הדברים האלה שמרכזים אותנו בכאן ועכשיו, הם דברים מאוד מאוד שמעלים רוגע, ששוב מעלים את הזרוע האנטי-דלקתית. והדברים האלה שוב, גם מה שנאמר כאן, אם אתם תחליטו שלפחות ארוחה אחת ביום, עזבו ביום, בואו נדבר על 2 ארוחות. ארוחה אחת באמצע השבוע וארוחה אחת בסוף השבוע, שאין שום דבר אחר חוץ מלאכול. מקדישים לעצמכם ארוחה. יושבים מול האוכל, אין טלוויזיה, אין טלפונים, אין מיילים, פשוט מבזבזים חצי שעה על לאכול. אני אומר את זה בציניות כמובן, ותראו כמה שזה עושה רוגע, כי הדברים האלה, כשאנחנו אוכלים ברוגע, כל העיכול, כל הניצול של האוכל, כל הדברים הוא הרבה יותר טוב מאשר אנחנו אוכלים בחטף. גם הטעמים. נכון? אז זה היה הרעיון של המדיטציה, ושוב, מדיטציה, מיינדפולנס, יש מיליון סוגים, תעשו ביוטיוב חיפוש, תעשו, ואתם פשוט תתנסו. אפשר להתנסות במדיטציה של 10 דקות פעם ביום, פעמיים ביום. זה עושה שינוי אדיר מבחינת התחושה הטובה ואת ההרגשה הטובה. מזונות שהם נוגדי חמצון ועשירים בפוליפנולים, אני אגיע לזה בהמשך. עכשיו, הדבר הבא שאני, כאילו אמרתי שאני אגע בו בנפרד, זה הנושא של התרגילים האירוביים, כבר דיברנו קצת. אז זהו, שאמרתי על 150 דקות. פעילות אירובית זה פעילות שבה, הפעילות שלי מבוססת חמצן. זאת אומרת, אני עושה עכשיו איזושהי פעילות גופנית, והמאמץ הוא כזה שהוא לא מוגזם. הוא לא גורם לי להיות במצב שהשרירים לא מקבלים את האנרגיה דרך תהליך של חמצון. ולמעשה, אחד המדדים לראות שאני בתהליך אירובי, מעבר לכל נשעונים שמראים לך אם אתה בירוק או באדום, פשוט שאני מסוגל לדבר. לא שיחות ארוכות, כי אז כנראה האירובי שלי הוא כזה, אבל אני יכול בריצה לדבר עם זה שרץ או רצה לידי. אז אני בתחום האירובי. 20 עד 30 דקות ביום. אז אמרתי, זה גם הנושא הזה של להגיע ל-150 דקות, זה לא כזה ביג דיל. מי שלא עושה את זה בכלל, או לא עשה את זה עד עכשיו, עד היום, עד מחר בבוקר שהוא מתחיל או מתחילה, אז תגדירו לעצמכם 5 דקות כל יום. 5 דקות. אבל תהיו אובססיביים עם 5 דקות. תלכו כל יום 5 דקות. ממש תשימו טיימר, 5 דקות, זה מצפצף, גמרתם. 5 דקות, תלכו ככה כמה שבועות. אחרי כמה שבועות תעלו ל10 דקות. וככה לאט לאט, תוך כמה חודשים, אתם מגיעים לזה. ומהרגע שתגיעו לזה, אתם לא תרצו להפסיק.
לא תרצו להפסיק. כי הגוף יגיד לכם תודה, הוא יעריך את זה, המוח, השרירים, הכל. כי זה חלק מהתוכנה שלנו. התוכנה שלנו לא אמורה להושיב אותנו מול מחשב, או מול כל מכשיר אחר בלי לזוז. היושבנות הזאת זה אחד הדברים הכי בעייתיים, גם לנושא המוח וגם לכל שאר המערכות. אז פעילות אירובית מאוד מאוד חשובה, ושוב, לזכור שהליכה לצורך העניין זה מספיק טוב. לא צריך לא לרוץ מרתון ולא 10 קילומטר ולא 5. ללכת 20-25 דקות, 6 פעמים בשבוע, להגיע ל-150, אפשר לעשות וי ענק ליד זה, אוקיי? אז שוב, הדברים האלה גורמים לזה שה-BDNF, אותו חומר, אותו חלבון, עוזר למוח ולגמישות שלו. זה מופיע גם בהמלצות של רפואת המשפחה, ומה ששוב, המשפט שאני כל הזמן אומר, התמדה הרבה יותר חשובה מלהיכנס ברבק, מה שנקרא, ולהחליט, אני עכשיו שם עליי בגדים ורץ 10 קילומטר. אני לא אצליח לרוץ 10 קילומטר, אני אפצע, ואני בחיים לא רוצה יותר לעשות את זה. אבל אם אני מחליט שאני מתחיל משהו, עוד הרבה יותר טוב, תחליטו עם חברה, יש לזה סיכוי עוד הרבה יותר טוב. אחד הדברים שאני עושה בליווי עם אנשים זה לבנות קבוצה, כדי שאנשים יתמכו אחד בשני. אבל זה הרעיון בגדול, אוקיי? הדבר הבא, אני רואה שכבר דיברתי איתו על הדרך, אז אני מניח שהכל מוכר, אני רק אחזור על זה. אז דיברנו על 12-12, מישהי כאן שאלה על 16-8. בוא, אוקיי, נעשה חזרה. אז ככה, הנושא של חלון אכילה, או מה שנקרא intermittent fasting, זאת אומרת, אני צם לסירוגין. אני לא עושה עכשיו צום של זה. אז או שאני 12 שעות אוכל, 12 שעות לא, ואני אומר, בתור התחלה, מי שלא עשה את זה אף פעם, זה לא פשוט. אמרתי, אם אנחנו קמים ב7 בבוקר, ב7:05 כבר אי אפשר לאכול, לא תמיד זה בא טוב, אבל זה אתגר. בטח ובטח אם מחליטים שאוכלים רק 8 שעות, שזה כבר מתקדמים מאוד. ואני אומר, כל הנושא הזה של זה... אם לא עשית את זה עד היום, אז אם תעשי את זה מספיק זמן, את תראי שינויים בהרבה דברים. אם זה מעולם לא היה, זה שינוי שישדרג לך מאוד את הבריאות, וגם את הנושא של התפקוד המוחי. תמיד צריך לראות איפה אתה עומד, ואיפה אתה לוקח קצת שיפור, כדי שהמצב יהיה קצת טוב יותר. כן. אז זה עוד 3 הרצאות. יש מושג שנקרא DII, Dietary Inflammatory Index. בתוך האוכל יש דברים שהם דלקתיים ואנטי-דלקתיים. בגדול, תבדקי קודם כל מה את אוכלת, מתי את אוכלת, תשתדלי שיהיה לך ארוחה 2... לא, זהו. אז גם בתוך זה עדיף שיהיו 3 ארוחות או 2 ארוחות, או אפילו מושג שהוא מאוד מתקדם שנקרא OMAD, One Meal a Day. זאת אומרת, עדיף שתהיינה ארוחות מרוכזות, עם הרכב נכון, 2 הרצאות, אבל בגדול כדאי שיש שם הרבה ירקות, חלבון ואיזושהי פחמימה מורכבת, ומאוד מאוד חשוב שעושים ארוחה, הפסקה ארוחה. הקטע הזה של לנשנש כל היום הוא גם קטע שמחריב את הבריאות, כי שוב, כל פעם שאני אוכל, אני מאיר את האינסולין, האינסולין קופץ, הסוכר קופץ, כל הזמן הגוף עובד, ואז זה משהו כזה. עדיף שיהיו קווים כמה שיותר מאוזנים. אז גם בחלון הזה, כדאי שתהיה אפילו 3 ארוחות, אבל כל ארוחה תהיה ארוחה מסודרת, ועד לארוחה הבאה רק מים או משהו שהוא בלי ערך קלורי. אוקיי? לא, אמרתי דיאטה מבוססת צומח. גילוי נאות, אני טבעוני הרבה שנים, אבל אני לא חושב שזה הדרך היחידה להיות בריא. גם יכול להיות שאפילו הדרך היותר בריאה, מי שאמרתי יראה על האזורים הכחולים, זה שאוכלים מדי פעם מעולם החי, אבל שהתזונה תהיה מבוססת צומח. התזונה שמגיעה מעולם הצומח היא התזונה אנטי-דלקתית. התזונה שמגיעה מעולם החי היא התזונה הדלקתית. עכשיו, יש ציון בהתאם לכמה אני אוכל מהחי. ככל שאני אוכל יותר מהחי, אני מעלה את הדלקת. אם אני אוכל פחות, אז אני יכול ליהנות ממה שאני אוהב מעולם החי, ועדיין להיות במאזן חיובי, וזה 2 שניות על זה, כי זה באמת הרצאה נפרדת. אבל בגדול, תזונה מבוססת צומח ומגוון, זה תזונה מאוד טובה. מה? זה עוד הרצאה. חלבון, יש לנו מספיק. אם תסתכלי על גורילה ועל היפופוטם ועל קרנף, לא נראה לי שיש להם בעיה של שרירים או של חלבון, והם לא לוקחים תוספים. אז יש כאן גם, שוב, יש לנו המון התמסחרות. אם אני מלמד ילדים מגיל 0, שבשביל ללכת לחדר כושר הם צריכים לקנות ג'ארות של 600 שקל עם מי גבינה, אז הם יקנו את זה. אבל יש
ספקטרום מאוד רחב כמה חלבון צריך לקחת, מ-1.5-2 גרם לקילוגרם, ועד גרסאות של רופאים אמריקאים שבריאים מאוד, שמדברים על 0.8 גרם לקילוגרם, תחום ענקי. כנראה שאם אתה אוכל מגוון מספיק, גם מהצומח, אתה אוכל קטניות ודברים כאלה, לא תהיה לך בעיה של חלבון. אלא אם כן, אתה רוצה ללכת להיות מר עולם, אבל זה כבר סיפור אחר. בגיל מבוגר זה חשוב, אבל בגיל מבוגר יש עוד פרמטרים שאתה בודק. בגיל מבוגר, כדאי להגיע לגיל מבוגר, עוד הרצאה, עם מסה של שרירים, בעיקר שרירי ליבה. אז זה קשור לפעילות הגופנית, לא האירובית, אלא לפעילות שמדברת על כוח. בכל גיל, בטח בגיל המבוגר, כדאי לעבוד על כוח, כדי שיהיה לנו שרירים. אבל זה באמת, כל דבר כזה אני יכול לדבר שעות, ואנחנו לא נצא מפה עד הבוקר, אז נתחיל להצטמצם. אפשר לדבר על זה. אז דיברנו על העניין של הדלקתיות, ושוב, שינויים קיצוניים או גדולים מאוד, כמובן שכדאי, או צריכים להיות עם השגחה רפואית. אני רואה שאת רוב הדברים ממילא אמרתי, אז זה יהיה יותר מהיר. דיברתי על הנושא של הדיאטה הקטוגנית. שוב, יש שתי דיאטות קטוגניות. יש היום משהו שמאוד אופנתי, שמראים לכם שפים, לא יודע כמה יש להם כאן טיקטוק, אבל בכל הרשתות, שף שמקפיץ חביתה של 5 ביצים, ואחר כך סטייק, ואחר כך זה. בעיניי זה נורא והיום. עזבו אני לא מדבר על החמלה, רק מבחינה זה שחלבון מהחי הוא חלבון מאוד מאוד דלקתי. עכשיו שוב, אם אוכלים בשר פעמיים בשבוע זה משהו אחד, אם אוכלים כזאת כמות של ביצים, אתה לא ממליץ על הדיאטה הזאת? ממש לא. אני חושב שהיא דיאטה שגם אם היא תגרום לאנשים לרזות בטווחים הקרובים, בדרך כלל מי שמראה לכם את הדיאטה הזאת זה אנשים צעירים, 30, 40, אתה לא רואה אותם אחר כך. החומרים האלה, אתם יכולים אחר כך לבדוק אותי, בכלל תבדקו אותי, בבשר יש חומר שנקרא Neo5GC, אחד. הדבר השני, שזה איזשהו מעטפת סוכרית על הבשר, שהגוף מזהה אותה כמשהו חיצוני ותוקף אותה ויוצר דלקת. הדבר הנוסף שיש בבשר, בגבינות, בביצים, החומרים שנכנסים ופוגשים את החיידקי מעיים שלנו, שזה עוד 3 הרצאות, החיידקי מעיים האלה, אחד משניים. אם הם מקבלים משהו מהצומח, הם עושים דברים טובים, שומרים על החיים. אם הם מקבלים משהו מהחי, מייצרים חומר, וזה באמת תבדקו בגוגל, שנקרא TMAO, והחומר הנוראי הזה עושה דברים מאוד קשים, הוא מעלה סיכון לשבץ, להתקפי לב, סותם את העורקים. עכשיו, אין שחור ולבן, אבל אם מישהו אוכל קטוגנית, זה רק שאלה של זמן. הדבר הנוסף, שהחלבון של החי הוא מאוד מעמיס על הכליות. אז אם אתה מעמיס המון, אז בגיל 50-55 הכליות שלך ייפגעו. קטוגני זה מצב של חילוף חומרים שבהם אין לגוף סוכר, ואז הוא מפרק שומנים. אז רגע, קטוגני זה מצב מטאבולי, מצב של חילוף חומרים שהגוף, שהוא אוהב בעיקרון סוכר, אין לו מספיק, ואז הוא הולך למסלול האלטרנטיבי, שבו הוא מפרק שומנים, או של הגוף, או שהוא מקבל. ואז שהוא מפרק שומנים, נוצרים קטונים, זה אותו חומר של פירוק שומנים. עכשיו, למצב הזה אפשר להגיע כתוצאה מזה שאין מספיק סוכר. רק החומרים שעושים יכולים לבוא מעולם החי, חלבון ושומן מהחי, או חלבון ושומן מהצומח. אם זה הצומח, זה לא עושה את הקטסטרופות, זה יותר קשה, כי להגיע לקטוגנית מהצומח זה יותר מורכב, אבל זה הרבה יותר בריא. כל המחקרים שדיברתי איתכם על ה-FMD והדברים האלה, הדברים הטובים באים כשעושים את זה מהצומח, לא מהחי. וזה תחום שאני בהחלט מוכן לעשות... מה? את מה? אז שוב, אני אומר, ברגע שזה מגיע מהחי, מבחינתי, מבחינת מה שאני מאמין, ותבדקו אותי, חלבון מהחי, כשהוא עובר רמה מסוימת, הוא עובד בכמה ערוצים. וזה הפרעה לכליות, החומר שקיים בבשר, שזה ה-Neo 5GC, תעשו גוגל, NEU 5GC, בעיקר אדום. וה-TMAO, שמגיע מביצים וממוצרים מהחי, זה מגיע מהחי. אז זאת אומרת, סיכון הכליות, משהו שמעורר דלקת במנגנון אחד, משהו שמעורר חומר שנקרא TMAO במנגנון שני. אז אני אומר, אין שחור ולבן, אני לא עושה עכשיו מיסיון להוציא אותך מכל, כולם טבעונים וטבעוניות, ממש לא. המידתיות, ולהבין, מינון נכון, ולהבין שמה שבריא לנו, כנראה הוא בעיקרו מהצומח. זה לא אומר לא לאכול מהחי, אבל שזה לא יהיה, מי שמקפיץ חביתה מ5 ביצים, הוא סוג של מתאבד בעיניי. אבל הוא צעיר, הוא צעיר. אז תגידי לו שיעשה על זה גוגל, זה הטווח הארוך. כן, הלכנו, לא. אז אני אומר,
אוקיי, בואו נמשיך. אז בעיקרון אמרתי, הדיאטה הקטוגנית היא זו קטוגנית מבוססת צומח, היא זאת שמעלה את ה-BDNF, אותו חומר. זה מה שמעלה את ה-BDNF. עכשיו, אם נעשה בינתיים, את יודעת מה, אני עוד מעט מגיע עכשיו אני אגיע לאוכל, שהוא האוכל שעוזר למוח ומעלה את ה-BDNF, אוקיי? דברים שטובים למוח ומעלים BDNF, אז כל החומרים שעשירים בפוליפנולים, זה כל החומרים שמגיעים מפירות וירקות צבעוניים. מבחינת הדברים המשמעותיים זה האוכמניות, התפוחים, הקייל והכרוב. עכשיו, כמה דברים. קייל זה ירק ששייך למשפחת המצליבים, הוא ירק מאוד מאוד בריא, אבל צריך להתחיל אותו בכמות מאוד קטנה, בעיקר אם צורכים אותו טרי, כדי לראות איך אתם מרגישים. יש אחוז קטן של האנשים שמשפחת המצליבים היא קצת יותר בעייתית, ואז צריך א', לבשל את זה. זהו, א', צריך לבשל את זה, וב', אם יש למישהו נטייה לבעיות בבלוטת התריס, או שהוא כבר מטופל, אז כל משפחת המצליבים היא משפחה גויטרוגנית, זאת אומרת, היא משפחה שיכולה להשפיע על בלוטת התריס. עכשיו שוב, זה לא כמויות קטנות, אבל אם מישהו עכשיו מתחיל לאכול כל הזמן רק מצליבים, וכמובן שאם מישהו יש לו טיפול, אז הוא יראה גם בבדיקות שינוי. אבל זה לא שזה איסור מוחלט, אבל בהקשר של בלוטת התריס בהחלט צריך להיות ערים לזה, אוקיי? עכשיו לגבי האוכמניות, זה מהרצאה אחרת, אבל אני אחבר את זה וזה חשוב למוח. בתוך עולם הפירות, הפירות הכי בריאים זה פירות היער. בתוך פירות היער, הכי בריא שיש זה אוכמניות כחולות. עכשיו, זה לא זול, היום בכלל פירות זה לקנות במטילי זהב, אבל אם יש משהו שאנחנו חייבים לעצמנו, זה כוס של אוכמניות כחולות ביום, זה דבר מדהים. אפשר לקנות אותה קפואה, אפשר לגדל אותה, וזה מאוד מאוד מומלץ. כן. גם, זה בסדר, כן. תראו, תמיד עדיף לאכול טרי, אבל אין שחור ולבן, והקפוא זה מאוד זמין, וקרוב לוודאי שיש 70-80. תנדבו בלקט ישראל, חקלאים עוד דברים חשובים שהם עוזרים למוח, זה הנושא של מה שקשור לקורקום ותה ירוק, ושוב, אתם בטח רואים גם, זה דווקא מהפרסומות הטובות, שרואים את כל המרכיבים של התה הירוק, באמת יש בו הרבה דברים בריאים, גם בקורקום. לגבי אגוזים מאוד בריאים למוח, בעיקר מקדמיה, ושוב אני מסייג, אגוזים במידה, 3, 4, 5, זהו. למה? כי אגוזים יש להם עוד מרכיבים, ואחד המרכיבים שיש באגוזים, זה לא רק שומן, יש לנו שוב בשיווי משקל הזה, יש לנו 2 חומצות שומן, אומגה 6, שהיא זאת שעושה דלקת וזאת שמקרישה את הדם, ואומגה 3, זאת שהיא אנטי דלקתית ואנטי קרישה. באגוזים יש הרבה אומגה 6, זאת אומרת, אם אני אוכל הרבה אגוזים, אני מעצים את הזרוע הדלקתית, שגם ככה, אמרתי, גם הסטרס, גם התזונה המערבית, המעובדת, הסוכר, כל הזמן מושכת לדלקת. אז יש באגוזים משהו שנקרא מופה. מופה זה קיצור של mono-unsaturated fatty acid, חומצות שומן חד בלתי רבועיות, שהן עוזרות מאוד למוח ולכלי הדם. אבל במידה, וזה בסדר גם, כי זה נורא יקר, אז זה בא טוב. מה? לא משנה. ב-12 שעות. ב-12 שאת אוכלת. אוקיי. עוד דבר אחד, שהוא אני... מה כתוב בתפוחים? One apple a day makes the doctor away, זה משפט שאני זוכר מן זמן. תפוחים זה משהו מאוד בריא. איזה? זאת השאלה. יש כאלה שטוענים שהחמוצים הם הבריאים יותר. אני לא חושב שיש הבדל גדול, ולא ראיתי מחקרים בכזאת רמה של רזולוציה שיגידו לך תאכל פינק ליידי ולא סמית או משהו כזה. את אלה שאתה אוהב, העיקר שתאכל אותם. זה מה שחשוב. מה? כן, המצליבים, כל המשפחה של המצליבים, חרדל, כרוב, כרובית, צנון, צנונית, ברוקולי, בטח פספסתי עוד כמה. זו משפחה מאוד מאוד בריאה, ושוב, בהסתייגויות של בלוטת התריס, לא להגזים ולראות מה קורה לנו עם הבטן. בתה ירוק, סליחה? נכון, עכשיו אני רוצה להגיד משהו. כל נושא הגזים, מכל עולם הצומח, גם קטניות, אז לבישול יש יתרון תמיד, אחד, ובקטניות, מה? לא, אם זה לא בישול מאוד בטמפרטורה גבוהה ואת גם שותה את המים, הרוב בסדר. הוויטמינים שהם מאוד מאוד רגישים לחום זה המסיסים במים, בעיקר C.
אבל יש הרבה ויטמינים אחרים והרבה מרכיבים אחרים. זאת אומרת, זה לא צריך, ולמשל ויטמין C יש בהמון דברים, גם בגמבות, שאנחנו לא, בפלפלים, בכל הצבעוניים, בקיבי, המון דברים שאנחנו לא צריכים לבשל ממילא. הרעיון הוא לגוון ולהרגיש טוב. זאת אומרת, אם אני אוכל משהו, ועכשיו אני יודע שאני הולך להיות בעונש 2-4, אני לא אוכל את זה הרבה פעמים, כאילו לא יעזור, בסוף אני לא אוכל את זה. אז צריך שנאכל דברים שטוב לנו, כי כמו שאמרתי, בסוף, מחר קמים בבוקר, ואם קמים עם כזאת בטן ומקללים את הרגע שאכלנו בריא אתמול. אותו דבר עם קטניות. קטניות עדיף להשרות, עדיף ולהחליף את המים כמה פעמים, עדיף להנביט. כשאני אוכל עדשים מונבטות או מונבטים, מונבטות אני חושב, אז זה הרבה יותר טוב, אוקיי? עכשיו בכלל, בכל נושא עוד שנייה לגוזים ושקדים, ונעבור לשיקופית האחרונה, עדיף להשרות את כל עולם הגרעינים והזרעים, כדאי להשרות במים. לכל זרע יש איזשהו מנגנון הגנה, שאם הוא נפל לאדמה וירד איזה גשם דרדלה ולא יהיה עכשיו גשם, והוא ינבוט, אז הוא ימות. אז הוא צריך להישטף טוב טוב, להבין שהוא בתוך החורף כדי שהוא יצמח. אז יש בתוך הזרעונים האלה חומר שנקרא חומצה פיטית, שכל מי שמנסה להראות שלהיות צמחוני זה לא בריא, החומצה פיטית הזאת היא מפריעה לספיגה של זה והיא הורסת הכל. במידה מסוימת כן, אבל אם אני משרה את הגרעינים האלה, את השקדים האלה, את האגוזים לפני, אז הם מבינים שיש מלא מים, החומצה הפיטית מתפרקת, כי היא מעכבת נביטה, ואז אין בעיה, אין לי חומצה פיטית. אז צריך להבין גם איך להתנהל עם הדברים האלה, אוקיי? כל גרעינים לבנים, לא, תראי, גרעיני דלעת אני לא חושב שצריך להשרות. גרעיני דלעת, שוב, בכמות מסוימת יש לה הרבה, שקדים כדאי. שקדים ואגוזים כדאי. כל הקטניות. שוב, אין לזה כללים. בוא נאמר שלפחות לילה כדאי תמיד להשרות ולהחליף את המים. אם זה גם משהו שאתה בעד שהוא ינבט, אז זה יותר. ושוב, זה תלוי חורף קיץ. בקיץ זה הרבה יותר מהר הכל. אם תחכי יותר מדי, הכל יעשה תסיסה ואי אפשר יהיה לעשות בזה כלום. השיקופית האחרונה היא שיקופית כזאת, שאני אומר בערבון מוגבל. יש כל מיני עבודות כאלה לא נורא מדעיות שהתדר הזה מעלה ב-DNF. אני שם אותו כשיקופית מאוד אזוטרית, מאוד בסימן שאלה, אבל אפשר לשמוע את הצלילים האלה ולראות אם זה מרגישים איתם טוב או לא. בואו נעשה סיכום. אז עושים ביוטיוב, כן, ואז יש לך כל מיני מוזיקה כאלה. אני מוכרח להודות שהיא די מוזרה, אבל אפשר לנסות. אז BDNF כשהוא נמוך, המוח שלנו מזדקן. כשהוא גבוה, זה גם שומר על הזיכרון וגם על ההתחדשות של המוח. הרגלי חיים, וזה אפרופו, אם אני אסכם עכשיו, דיברתי איתכם כמעט על כל דבר. לאכול יותר בריא, פחות דלקתי, לישון כמו שצריך, ללכת, להגיע למצב שאנחנו מגיעים ל-150 דקות בשבוע, לאכול דברים בריאים. דיברנו מבחינת מצליבים, דיברנו על תפוח, דיברנו על לוחמניות כחולות. לא להתעצבן כמה שאפשר, לעשות תרגילי רוגע, לעשות נשימות. וזהו, תשקיעו במוח שלכם מהיום, ממחר. יש לי בעיה מאוד עם השאלה. אז שוב, זה לא על רגל אחת. היום יש מצב שאת יכולה ללכת לרופא, רופאת משפחה, הוא נותן לך שעון כזה הביתה, ואז עושים ניתוח של השנה, ולפחות אפשר להתחיל למפות איפה הבעיה. כל שעון חכם עושה את זה. נכון, אבל לא כולם הולכים עם זה. אין לי בעיה לדבר 12 שעות. אין לי בעיה בכלל. מה שקורה לי, הרבה פעמים, רגע, שנייה. שלי מתחיל לראות ולהרגיש הרגשה כאילו אני הולכת לעולם הבא. אז צריך לראות מה זה. זה נשמע כמו סטרס, אבל זה כבר משהו מאוד שצריך לראות במקרה האישי שלך. צריך לראות מה זה. לא, זה יכול להיות כאילו סתם שישבנו במסעדה והיה כיף והכל. זה לא דווקא, בכלל זה לא במקומות... תבקשי שעון של ניטור, או שתקני שעון ספורט כזה, ואז הוא יראה לך כמה ימים, איך נראה הלילה. יכול להיות שבלילה שאת לא ישנה טוב, ביום את מרגישה כמו שאת מרגישה. וללכת לרופא משפחה, והוא יכול לתת לך מעבדת שינה ביתית. ואז ללכת למעבדת שינה. אוקיי? שאלות? לגבי הצום של ה-12-12, כן. למשל מ-7 בבוקר עד 7 בערב, כן. ואז אתה סותם את הפה. כן. אבל מה קורה אם אתה לוקח כדורים שמצריכים לקחת משהו לאכול? מה למשל? לא יודעת, סוכרת ודברים כאלה. בדרך כלל כדורים שצריכים לאכול לסוכרת, אז תקחי את זה, תתחילי לצנחן את זה, שזה ייפול בתוך ה-12. גם של
לא, אז לפעמים היא לא תיקח כדור, אם זה כדור אם זה נובונורם או משהו כזה, אז את צריכה להיזהר, כי אם תקחי כדור כזה בלי לאכול, הוא יכול לעשות לך, להזריק לך אינסולין ולהפיל לך את הסוכר. אני אומר, בשביל זה אמרתי, כל מה שאני אומר, אל תנסו לבד בבית, בטח אם לוקחים תרופות, אבל אפשר לשבת מול רופאה שמכיר את התרופות והוא יגיד לך מתי לקחת את זה. אפשר לעשות שינויים, ככל שהתמונה יותר מורכבת, כדאי לעשות עם מישהו שמכיר את התמונה, אבל זה העניין. יש לי הרבה מאוד הרצאות. מי שרוצה יכול לצלם זה השם של האתר, יש בו תכנים. מחר זה יום שלישי, יש לי קבוצת פייסבוק. אתם יכולים לצלם את זה. יש לי קבוצת פייסבוק שנקראת השפעת תזונת הגוף והנפש על בריאותנו. כל יום שלישי ב8 בערב, אני עושה שידור על איזשהו נושא של בריאות. מה צריך לעשות זה להיות חברים בקבוצה. זהו, לא תשלום, לא כלום. השפעת תזונת הגוף והנפש על בריאותנו. אם תיכנסו לאתר שלי, תוכלו לראות את החיבור. אבל תעשו אמנון אורן בפייסבוק, תמצאו. שאלה אישית? זה נשמע...